ערב טוב לכולם, ערב טוב, אנחנו כאן ברדיו גולי ישראל ב-106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM כאן בגבעת זאב, ברדיו המקסים הזה שקוראו לרדיו גולי ישראל. אנחנו בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת לך לך תשפ"ה, ואנחנו פה עם מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו רבר של הרצפת. אנחנו רוצים להגיד תודה לאורחים כאן ברדיו גולי ישראל, גם להילל וגם למיכאל אנקרמן, שכוח לכם, תודה רבה. ואנחנו נתחיל עם זה שאנחנו אומרים ערב טוב לרב שמואל אליהו. שלום כבוד הרב. שלום שלום. מה שלום כבוד הרב? אני בשמחה, בהודעה להשם יתברך, ממש אני חושב שלא צריך לומר תחנון, צריך לומר הטוב האמיתי. אני ברכתי, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם הטוב האמיתי. למה הטוב האמיתי? נו. כי ההלכה אומרת שכשזה טוב לך וטוב לכולם, אז אתה אומר הטוב האמיתי. לא, מה צ'כיינו, שזה רק טוב לך. בדיוק. וזה ממש מצווה להודות לקדוש ברוך הוא, כי אני ממש מרגיש שזה לא רק טוב לנו, זה טוב לעולם כולו. העולם כולו נהיה יותר טוב. בוא נאמר ככה. לא יודע, איראן לא כל כך שמחים הרב. נכון, אז הם מברכים ברוך דיין האמת. כשהם מברכים ברוך דיין האמת, אני מקווה שהם מברכים, לא יודע. אם מברכים באורך דיין האמת... שוב, אני מכליל, כי יש, אני בטוח שיש הרבה תושבים באיראן ששמחים. כן. אני גם מניח שיש הרבה... בוא נאמר ככה, כתוב שכשהאמן שלט, אז לא שבדן זה אמן חלילה, כן, אני אומר, אבל כתוב שהעיר שושן נבוכה. אני בטוח שכשהמניג'אד שולט, ממשיכו של אמן, אז תושבי איראן סובלים, כמו שתושבי רוסיה סבלו כשרוסיה הייתה אימפריית רשע. כשיש רעים בעולם שסובלים, בגרמניה הנאצית, ברור שהייתה שכבה שנהנתה מההתעללות באנשים, אבל האוכלוסייה סבלה. כמו בצפון קוריאה. כמו בצפון קוריאה. שהאוכלוסייה מאוד סובלת. נמוכה בכמה סנטימטרים יותר מהאחים שלהם בדרום קוריאה. מה, פיזית? פיזית. מה? כי אין להם מה לאכול. כי קים אין ג'וק אוכל את כל האוכל של כולם. אתה לא רואה יותר כמה שהוא... מחשימו. אבל זה תרבות של עריצים. אתה יודע כמה כסף יש לי עניה בחשבון בנק? זה שהיה בעינינו. הייתי אומר עליו השלום, אבל שמש הים ירקב. שמש הים ירקב. אומרים שיש לו בחשבון בנק למעלה מ-4 מיליארד דולר, לא שהוא עבד עליהם. גנב אותם מהעם שלו. אתה מבין? זה תרבות של הרשע. של כל מלכויות הרשע. אז הם מפתמים את עצמם על חשבון העם שלהם. הם מספרים לכולם שהם דואגים לעם שלהם. קים איל ג'ונג כל כך מתרפק על זה שהוא דואג לאוכלוסייה בצפון קוריאה. מכאן הוא משקיע בטילים הבליסטיים שהוא יורה לים. בדיוק, בדיוק. וזה כל מלכויות, כל העריצים בעולם הם כאלה. כל העריצים הם כאלה. אתה ראית פעם את הארמון של אבו מאזן? כן. זה הרי תענוג לראות את זה. אני אומר, תשמע, כנראה שיש לו תפקיד שהוא בונה בתוך ארץ ישראל, ארמון כזה, אני לא יודע את מי הוא ישמש, אולי את... טוב, זה במסגרת הסנגוריה, במסגרת העובדות, הבן אדם מושחת, מכף רגל ועד ראש, עושק את העם שלו, ובונה לעצמו ארמון שהוא לא יודע אפילו, יש לו כמה חדרים יש בארמון הזה, לא יודע אם הוא ביקר בכל החדרים של הארמון הזה, מפואר שם מפוארים, במאות או עשרות מיליארדי דולרים, מיליוני דולרים, והעם שלו נענק מכלום. זה תרבות הרשע. זה תרבות העריצות. זה תרבות הרשע והעריצות. וברוך השם שתרבות הרשע והעריצות הזאת היא חטפה מכה. ואנחנו צריכים לברך ברוך. אתה השם אלוקנו מלך העולם הטוב והמטיב. אנחנו... אני מברך את זה בתור רב כפסק הלכה. כי מי ששומע אותנו עכשיו ועדיין לא ברך, יברך עכשיו. וואה. וואה. אוקיי, קיבלנו פסק. הרב, אנחנו קוראים פרשה שמתחילה עם זה של לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. כביכול בדיוק ההפך ממה שאנחנו תקרא דמוקרטים ורפובליקנים, שהדמוקרטים אומרים, בוא נעזוב את כל המסורת שיש, בוא נעזוב את בית אבא, בוא נעזוב קולומבוס, הוא בטח היה גזען, אז אנחנו כבר לא נחגוג את חג הקולומבוס. ונכון? כל ה... לא ידעתי שיש חג קולומבוס, אבל בסדר. קולומבוס די.
כן, יש יום קולומבוס. יש פסלים של קולומבוס. שוברים אותם. שוברים אותם, ואתה אומר, כאילו, הם כאילו, רגע, יש פה אנשים שיסדו את המדינה הזאת, קראו לה ארצות הברית, כאילו, יש פה מסורת. והם באים ולא, לא, קולומבוס היה גזען, אנחנו לא יכולים לחגוג את החג שלו. ועוד אחרים, אני נותן דוגמה אחת. וושינגטון. בדיוק. ואז אתה אומר, רגע, אז זה לא מה שאברהם אבינו עשה? לך לך מארצך, מולדך ובית אביך, אלא ארץ אשר אראך. אתה אומר, תשמע, הקדוש ברוך הוא אומר לך, תשמע, כל מה שגדלת עליו, כל מה שאבא שלך לימד אותך, כל מה שסבא לימד אותך, את זה תעזוב, קום, בוא אני אראה לך דרך חדשה. יש בעולם טוב ורע, ויש משהו יותר גרוע מהכל, זה רע שמתחזה לטוב. זה הכי גרוע. זה כמו אלה שצועקים דמוקרטיה, דמוקרטיה, דמוקרטיה. כן? בשם הדמוקרטיה, אומרים, הרוב לא מכריע. אני מכריע. אז זה דיקטטורה, זאת אומרת. אם אתה אומר, אני מכריע, זה דיקטטורה. אני, המיעוט, מכריע. ולא אתה, הרוב מכריע. זה דיקטטורה למהדרין ולמהדרין. אבל הם כל היום צועקים דיקטטורה. דמוקרטיה. צועקים דמוקרטיה. אבל באמת, זה דיקטטורה. אתה מבין, זה כל השצועקים, חופש הדיבור, חופש הדעת, חופש הזה, חופש... אבל כשאתה מדבר, לא, לך אסור לדבר. בשם חופש הדיבור אסור לך לדבר. בשם הדמוקרטיה אסור לך, אסור להתחשב ברור. זה צביעות. אתה יודע, זה כתוב יש איזה ביטוי שאומר, לא להתיירא לא מן הצבועים ולא מן הפרושים, אלא מן אלה שעושים מעשה... זמרי, מבקשים שכר כפנחס. אלה הכי מסוכנים. אנחנו חיים בעולם כזה. אנחנו חיים בעולם שרוסיה הקומוניסטית קראה לעצמה דמוקרטיה עממית. וסין היא דמוקרטיה עממית. וסוריה. וסוריה. בחירות. שאתה יודע מראש. שאסד זוכה ב-97% תמיד. קיצור, מה אני זאת אומרת? אנחנו מדברים על דמוקרטים. צריך להזכיר שהדמוקרטים הם אלה שנלחמו בעד העבדות בארצות הברית. הם גם, אבל הם גם אלה שעזרו ליהודים שהם הגיעו לארצות הברית. יש להם הרבה זכויות. והם אלה שמהם יצא הקוק לוקסקיין, קוק קלוקסקיין. יצא מהדמוקרטים. כך אומר ויקיפדיה, לא יודע. אני לא מקים את זאת מפלגה דמוקרטית. אבל צריך לדעת, זה שאדם קורא לעצמו דמוקרטי, זה צריך להדליק נורה אדומה. יכול להיות שהוא באמת דמוקרטי, יכול להיות שהוא באמת... אני מניח שיש שם הרבה אנשים טובים, אין לי שום ספק. לא, זה ברור לי כשמש. השאלה היא, לאיפה זה מוביל? האם הערכים של המפלגה הדמוקרטית אומרים שצריך להכיל את הנחשים עד שמתפוצצו עם הרוב אוכל? זה משהו עקום. שאנחנו צריכים לדבר עליו, ואולי נדבר עם הרב פיירמן, מה אתה אומר? אני חושב שאין מתאים הרב ראובן פיירמן לדבר על הנושא הזה. ערב טוב, הרב ראובן. ערב טוב, שלום וברכה. מה שלום כבוד הרב? ברוך השם, וחגיגות גדולות. גם אתה... בצעדי ענק. גם אני ממש מרגיש שזה חלק מהגאולה של העולם. אני הרבה פעמים בתפילת ראש השנה ויום הכיפורים, מפנים יותר ויותר... שהגאולה שעם ישראל חווה עכשיו, היא חלק מהגאולה של העולם כולו. ואני ממש מרגיש קשר חזק מאוד בין מה שקורה איתנו בשנה האחרונה לבין מה שקרה עכשיו בארצות הברית. זה ודאי, הרי ברור שכשמשיח בא, אז הוא בא לתקן עולם במלכות השם. לא את משהו לוקלי, מיקומי כאן. אנחנו עושים תיקון העולם. וזה, כמו שגמרא אומרת, כשיש משהו קורה בתוך ירושלים, אז זה משפיע על כל העולם. בתוך ישראל זה משפיע על כל העולם. כששרה נפקדה, הישראל נפקדו כל ההכרות. וזה התהליך. אנחנו במרכז של כל המציאות, כל ההוויה שלי. אנחנו מבקשים הרב ראובן לדעת, להבין את עומק החשיבה הפרוגרסיבית, הווקית הזאת. מה, אנחנו לא מצליחים להבין
התרבות הזאת שמבטרת לאיראן, שמשחררת להם מיליארדי דולרים, כשאתה רואה, אתה רואה שהם מכינים פצצה גרעינית, כדי להשמיד את השטן הגדול ואת השטן הקטן, דיינו את ארצות הברית ואותנו, ומה גורם לאנשים לתמוך בהם ולתת להם אפשרות להתפתח? מה גורם לאנשים לתמוך בחמאס? מה גורם לאנשים, לא מבין, מה גורם למקרון לתמוך בחיזבאללה? הרי אתה יודע אם יש לך עסק. המטורפים שבמטורפים, ששום החלטה של האום לא מחייבת אותם, שום חוק בינלאומי לא מחייב אותם, שום מוסר לא מחייב אותם, הם עורפים אנשים דבר יום ביומו. מה מביא את המערב להכיל את הרוע הזה? באמת שאלה שהיא מתחילה עוד ימי קדם. הרי מה קראו שיש פרוגרס וכל מה שהתפתח? יש, כמו שהרב קוק כותב במהלך האידאיות, הוא אומר, יש אידאיה לאומית, אידאיה דתית, והן נאבקות אחת בשנייה. אידאיות, זה כל ההיסטוריה של ימי אנושי, זה מאבק בין האידאיות. והתחיל המאבק מזה שכל העולם כולו, הם היו כולם דתיים, אחר כך ביוון העתיקה קמה קבוצה כזאת שאומרת, בוא נעשה הפרדה בין דת ומדינה, זאת אומרת לאום, וננסה להסביר את העולם בלי דת. וזאת המשמעות של פילוסופיה. זאת אומרת, הפילוסופים הראשונים שקמו לפני 2700 שנה בערך, הם רצו להפריד, זאת אומרת, שתהיה חשיבה רציונלית, פילוסופית, בלי שום הזדקקות לדת. אוקיי. היה פילוסוף... בגלל שהם היו אתאיסטים? לא, הם לא היו אתאיסטים. הם כולם היו מאמינים. הם פשוט אמרו, אנחנו רוצים להסתכל על העולם במבט רציונלי, לא מיסטי. הם שבעצם הפרידו בין המיתולוגיה היוונית והורידו בכלל כל החשיבה מיסטית והתחילו להסתכל על הכל רק שכל, שכל נטו. הפילוסוף הראשון שבעצם עשה את זה היה טאלס, ואחר כך היו פרסוקרטים כמו הרוקלייטס, פרמנטי והמקסימנדר ועוד, היו הרבה, וזה התפתח לסוקרטס, משם לאפלוטון והאריסטו, וככה הם יסדו את הגישה הזאת. אבל הרב רובן זה הגיוני. הרב רובן זה הגיוני. כן, הכל היגיון, הכל בנוי אך ורק. אני אומר, הגיוני בגלל שכשיש לך אמונה כל כך מקושקשת, כמו עבודת אלילים, אז... כן, נכון. אז זה הגיוני שאתה אומר... זה היה צעד גדול קדימה. צעד גדול קדימה. כן, זה היה פרוגרס. מה פירוש פרוגרס? תרגום של מילה פרוגרס זה קדמה. הם רוצים להתקדם, והדעת היא פרימיטיבית, היא מסבירה הכל בצורה לא טובה, והנה עכשיו קמה פילוסופיה ומדע וטכנולוגיה ופיזיקה, כל התחומים, כל הדברים הגדולים שאנחנו היום משתמשים, מדברים על זה, זה ארכיטקטורה וספורט, והכל, זה התחיל שם, ככה זה התחיל. הם התנתקו מדת, ומי שיישם את זה בפועל, במציאות, זה בעצם אלכסנדר מוקדון, כן, תלמיד של אריסטו. הם יסדו שם את כל הדמוקרטיה, וגם מילה יוונית, הם יסדו את כל זה כדי לקדם את האנושות הלאה. והשיא של זה, זה הגיע לרומא, שהם יעידו הכל על חוק. ואז הייתה ריאקציה. זאת אומרת, כמו שרב קוק מסביר, הוא אומר, ברגע שהכוח אחת עולה, שני מתגבר עליו. נהיה ריאקציה, זאת אומרת, תגובה נגד. לא נשאר וקום. זה לא שזה וקום, אלא זה בגלל שבכל שיטה הלאומית, זאת אומרת, הרציונלית, הם הגיעו לפירוק. זאת אומרת, אם אין דעת, אז האימפרטורים הרומאים, הם שם כמו קליגולה, והם פשוט קרקסו את כל רומא. הם הביאו את זה אבסורד, זאת אומרת, דברים שהם
קליגולה הכניס את הסוס שלו לסנאט כדי להגיד שאין הבדל ביניכם ובין הסוסים שלי, ועוד ועוד, שם הם התפרקו. זה אמיתי? הרופא אמר שאמרת זה אמיתי? כן, כן, זה מקרה היסטורי, מקרה היסטורי. אני שמעתי על זה פעם, אבל לא האמנתי. כן, הוא פשוט רצה להגיד להם שהם אין הבדל. הם טיפשים כמו שסוס, אותו דבר, והוא ככה פרקו את רומא. רומא התפרקה על ידי קונסטנטין, האימפרטור שהוא העביר את רומא למזרחית ומערבית, מערבית נשארה ברומא, והמזרחית עברה קונסטנטינופול, שהיום זה טורקיה, כן? פרקו את רומא. אבל מה פירק אותו? מי הקונסטנטין? הוא נהיה נוצרי. זאת אומרת, זאת מי שגמר עם כל התהליך הגדול הזה, שנמשך כמעט 1,000 שנה, מפילוסופים הראשונים, עד שרומא התפרקה, זה בערך לקח כ100 שנה, פחות כ-800 שנה, ותמורת, ובמקום זה הופיע נוצרות, הדת, ונוצרות חנקה את הכל. זה היה תגובה, חנקה את הכל. זאת אומרת, יש כאן, כמו שרב אומר, יש אידאה דתית ואידאה לאומית. אידאה הרציונלית, הלאומית, היא הגיעה עד השיא ונתקעה שם, ואז כתגובה לזה. לא שזה פשוט הם מגיעים לאבסורד, הם מגיעים לפירוק, הם מגיעים למשהו שאי אפשר להמשיך ככה, ואז כתגובה לזה, כפתרון לזה, כרפואה למכה, מגיעה דת כמו נוצרות. דת הקודמת, זאת אומרת עבודה זרה והאלילות לא יכלו להתמודד עם העוצמה של פילוסופיה, של ה חשיבה, של אידיאולוגיה. אז הגיעה דת חדשה, שהיא כן התגברה על זה, וזו הייתה נוצרות. אגב, צריך להזכיר... והיא חנקה את... במסגרת האבסורדים של הפילוסופיה, צריך להזכיר את העובדה שהם התירו לעצמם לטבוח עמים רבים, כן, כל הרומאים והיוונים, להשתלט, לשעבד בשם הקדמה. הם הרשו לעצמם להמית ילדים שנולדו בשם הקדמה. הם פשוט, ברגע שהאדם מקבל על עצמו את הזכות לקבוע ערכים, אז הוא קובע ערכים כל כך אבסורדים, וכמובן אנחנו יכולים להזכיר את הערך העליון של ההלניזם, שכל קלה שמתחתנת תיבעל להגמון תחילה. אני בטוח שמרצים פילוסופיים יווניים יוכלו להסביר בטיב טעם, בפתוס רב, למה זה מוצדק ולמה זה נכון ולמה זה כך צריך להיות, וכל מי שמתנגדת לזה היא פשוט נבערת וחשוכה ופרימיטיבית. היא לא מבינה. כן. כן, ואנשים אמרו, וואו, תשמע, אם הפילוסוף אומר ככה, זה בטח דבר הכי נכון ליד אמות. מי שמתנגד הוא פשוט... כסיל. אויב העם. אויב העם, בדיוק. עד שבא מתתיהו החשוך והמשיחי, ועצר את התועבה הזאת בישראל. טוב, אז זה היה כהערת סוגריים, לדבריך. כן, התחלת, סיפרת את תהליך ההתפתחות האנושות, אנחנו שם. שנצרות. ואז נוצרות משתלטת על העולם כולו במשך פלוס מינוס 1,200 שנה, וזה נקרא היום במדע, כי במדע ההיסטורית הם מתייחסים לזה כימי חושך, זאת אומרת ימי הביניים קוראים לזה, אבל באמת זה, יש גם, הם קוראים לזה ימי חושך בפירוש. וכשנוצרות משתלטת, אז היא סוגרת את כל ההתפתחות וכל המדע והכל, וחונקת את פנים האנושי ל-1,200 שנה פחות או יותר. אצלנו באותו זמן זה תור הזהב, אנחנו פורחים, שמחים, זה תקופה של סיום של ש"ס, חתימת הש"ס, ואחר כך גאונים, ואחר כך חישוב ראשונים, אחרונים, לא אחרונים, סליחה, אחרונים זה כבר רניסנס. אבל תקופת הראשונים, רמב״ם, רש"י, כוזרי, כל זה, זה בתקופה שאצלם זה ימי חושך, זה נקרא. לא משנה, זה מגיע עד תקופת הרניסנס. ברניסנס, עוד פעם יש מהפכה, זאת אומרת, האנושות מתקוממת נגד הנצרות, נגד דת. כן,
זאת אומרת, כמו שאמרנו קודם, כן, בהתחלה יש דעת, יש מהפך לשכל, לאנתרופוצנטי, זה נקרא, כן, לחשבה אנושית. אחר כך, אחר כך הרציונלית משתלטת, מגיעה נוצרות, דת משתלטת. עכשיו, עוד פעם בא מהפך נגד הנוצרות. והיא נמשכת כל ההיסטוריה 500 שנה האחרונות בעצם. עכשיו, בהתחלה תנודות, כל תנודה לוקח 1,800 שנה, 1,000 שנה, כאלה תקופות. אבל זה מתחיל להיות, אנחנו מתקרבים לגאולה, מתקרבים לביאת המשיח, אז הכל מתחיל להיות יותר ויותר קצר, יותר מהיר. אז לפני כ-500 שנה מתחיל לרניסנס, וזה הולך חזק, עוד יותר שם הולך ומתפתח, מדע, טכנולוגיה, ספרות, אומנות, הכל, הכל, הכל מגיע לשיא במהפכה הצרפתית, ששם זה שוויון, חופש, ליברליטה, צחתתה, איגליטה, שוויון מוחלט, כן, חופש ואחווה. אלו שלושת הדברים של המהפכה הצרפתית. ואז מגיע עוד הלאה, עוד יותר, מגיע קרל מרקס, והוא יהודי, כן, שהוא אומר, לא, אנחנו נשבור הכל, הכל, גם לא רק מעמדות, אלא גם נשבור לאומים. לא יהיה גם לאום. הכל, הכל נשמיד. שכולם יושבים, כולם מאמינים אותו דבר, כולם חושבים אותו דבר. בשם הדמוקרטיה, בשם הקדמה. בטח. כן, נכון, נכון. תשמע, בתיאוריה לבוא ולהגיד שאם לא יהיה דת, ולא יהיו אמונות, ולא יהיו מחלוקות, אז יש שלום בעולם. הרי תסתכל, כל כך הרבה מלחמות הם על מה? על לאיזה עם שייך איזה מדינה? איזה עם יש לו כובש ארץ? בדיוק. זה פותר את הרבה... מה זה מחלוקות? יש שיר על זה. של ג'ון לנון. כן, כן. תדמיין את העולם בלי, והכל טוב, והכל נפלא, והכל מקסים. כן, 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 כן. זה הכיוון. אומרים שהוא כתב את זה בהשפעת... סלם. ככה זה נשמע. כן. תשמע, זה שיר הכי נפוץ בעולם. כן? הכי נפוץ בעולם? היה, בתקופתו. עכשיו זה עוד יותר טוב ועוד יותר טוב. כן, זה, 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 זה עקף אותו. זה בדיוק כמו שאומר לך הרב ורמן, שיש תקופות בעולם, יש תקופה שהשיר הכי, זה יחיה בדמיון, זה הפרוגרס, פתאום העולם מבין כמה הפרוגרס מסוכן. כמה, זה הדבר, זה כאילו יש תנודה, אתה מדבר על זה עכשיו הרוב, שאנחנו מציעים באמצע התנודה, עכשיו אנחנו בשיא התנודה, זה מה שאתה רוצה לומר הרב ראובן. כן, יש, זה הכיוון, רק שאני אומר, תמיד יש גם דברים חיוביים בזה מה שהם שוברים, כמו שרשמו למר בתחילת השיחה, שזה שהם התנגדו לפילוסופים, התנגדו לדעת, אז היה מאוד שהם התנגדו לדעת, כי איזה דעת זאת הייתה? עבודה זרה. אז טוב מאוד שהם שברו את עבודה זרה, זה היה כוח חיובי. ההתפתחות האנושית. כן. וגם פה, עכשיו, אנחנו, מה שתקופת הרניסנס עושה, שהם הורסים את מה? את נוצרות, וזה טוב מאוד. וגם את מהפכה הצרפתית, זה מצוין, שוויון, נכון? לא צריך להיות שיש דיכוי. אז ממהפכה הצרפתית נותנים ליהודים גם אמנציפציה, נותנים לנפוליאון, נותן ליהודים שווי זכויות. הכל מצוין, כן? זאת אומרת, זה תמיד משהו חיובי, אבל יש בזה גם משהו שלילי. ולכן יש ריאקציות, כן? שמענו קודם. אני רוצה לשאול שאלה קצת מסוכנת. גם בתוך היהדות יש לפעמים מצב כזה שהיהדות נכנסת לאיזושהי פינה מסוכנת, ואז יש ריאקציה מול היהדות, אסור רק מול הנצרות.
להבי, להבי, כאלה גדלות, הרב קוק במהלך הידיות מדבר בעיקר על, על התהליכים הללו בתוך עם ישראל. שגם בתוכן הוא עלול להיות מצב שבו אנחנו נכנסים על איזה פינה וצריכים איזשהו ריאקציה לשחרר אותה. כמובן שיש, יש לנו תקופות כאלה שבהם הצד הדתי חונק את הצד הלאומי, וזאת טעות, זה לא אמור להיות ככה. כלומר, זה לא ספר בראשית. סליחה? זה פשוט ללמוד את היהדות בלי ספר בראשית, בלי, זה להתנתק מהתנך ולחיות רק פסקי הלכות. כן, בדיוק, נכון. ואז באה ריאקציה לאומית. אבל מה שעכשיו הרב אמר, זה בגלל שזה היה כפו עלינו, בגלל הגלות, זה לא היה תלוי בנו. אבל גם לפני כן, יש תמיד מאבק בין ידי הדתית ולאומית, שזה מה, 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 מה צד היותר דומיננטי אצלנו. אז אפילו עצם המחשבה לכניסה לארץ ישראל, למה מרגלים לא רוצים להיכנס לארץ ישראל? בוא נשאר מלמד תורה, בשביל מה אנחנו צריכים מדינה? גם עכשיו יש מחלוקת של חכמינו, האם להעמיד את המלך זה מצווה, זה אידיאל, זה דבר טוב, חיובי, או שזה כורח מציאות? כיוון שאתם רוצים להיות כמו כולם, אז בואו תשים לך מלך. זאת, המלך בישראל זה דבר מכתחילה או בדיעבד? זאת מחלוקת. להלכה זה מצווה. ועוד. אני אומר להלכה כן? זה מצווה, צריך לזכור את זה. כן, כן, כן. זאת אומרת, כשאנחנו מבינים שיש ערך לא רק באמונת ישראל, אלא גם בביטוי של אמונה שלנו בפועל, במערכות של מדינה, של כל המוסדות, של צבא, של חקלאות, הכל, שהיהדות זה לא דת, אלא זה משהו מעבר, משהו שהוא כולל בתוכו גם את הכוח הלאומי. מדהים, לא מדהים. לא פחות מכוח דתי. זה קשר לארץ. זה בקשר אלינו. בקשר לארץ ישראל. ובוא נחזור רגע לעולם. מה שתיארתם קודם את תולדות האנושות. אז לפי מה שאתה אומר עכשיו, מה שקורה עכשיו בארצות הברית, זה מה שקורה עכשיו באירופה, זה מה שקורה עכשיו בישראל, זה מה שקורה לכאורה גלובלי, שאנחנו מתנערים מהפרוגרס שהגיע לזה קצה מטורף, שאומר שגבר זה אישה ואישה זה כזה, וסוס זה, איך אמרת? סוס יכול להיות בפרלמנט, הכל יכול להיות, כן? והעולם מתקומם. זהו, אז אני רוצה להסביר פה נקודה שיכול להיות ששם, באיפה שעצרתי, אני חושב שנקודה הזאת היא קצת צריכים להדגיש כדי להבין מה זה פרוגרס. מה שקרה אחרי מרקס ושבירת קדגם מלאומיות, התחילה בתוך חברה חילונית, התחילה תקובת נגד לזה, וזה היה נאציזם. הרי מה מרקס רצה? שלא יהיה מעמדות, וגם לא יהיה לאומים, כי לאום הוא, כמו שהרב אמר, מתחיל למצוא מלחמות בין על טריטוריה, ועל מי ישלוט, וכולי כולי. אז בואו נבטל את העמים. כולנו נהיה אנושות אחת. וכנגד זה, כתגובה בנאציזם של היטלר, מה שמו, ומציגים את גזע, תורת הגזע. וכנגד זה, קומוניזם. אז הם נבקים אחד עם השני, עד שפתאום אנושות מגיעה לתגובת נגד, ואומרת, לא, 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 בוא נעזוב את אידיאולוגיות. לא יהיה יותר לא קומוניזם, לא נאציזם, לא שום דבר, אנחנו בלי אידיאולוגיה. וזה התחלת הפוסט-מודרניזם, וזה הקדמה. זאת
ההופעה של פרוגרס. אני אנסה לחשוב על איך אני יכול לקחת את המוח שלי ולהגיד, אוקיי, תוציא את כל האידיאלים שלך, תוציא את כל ההכוונות שלך, תוציא את כל האמונות שלך, ו... לא, אבי, זה לא ככה. לא אומרים לך תוציא. ממלאים לך את הראש בשטויות, בדיוק. בטלנובלות. לא, הם אומרים... לא, הם אומרים, לא תוציא. אומרים, רק אל תחשוב שרק אתה צודק. שאידיאולוגיה שלך, האמונה שלך, היא צודקת. במקום אתה מאמין? יופי, תמשיך להאמין. אין בעיה. רק אל תגיד לי מה לעשות, בגלל שאתה דתי, או בגלל שאתה לאומני, או בגלל שאתה כזה. כל אחד והדרך שלו. כן ולא, כי ברוסיה לא יכולו להניח תפילין. נכון, אבל לרוסיה זה לא פוסט-מודרניזם. רוסיה זה אידיאולוגיה. הרוסיה הקומוניסטית ונאציזם זה קריסת האידיאולוגיות. זהו, אז, מאז זה נגמר. אחרי השואה, מלחמת העולם השנייה והשואה, הם עזבו את כל האידיאולוגיות, אמרו, הכל שטויות. לא, באמת, אנחנו... כל אדם, כאילו, כל אחד באמונתו יחיה. אתה רוצה להיות דתי, תהיה דתי. אל תפריע לי בחיים שלי מה לעשות. אל תתערב לחיים. אתה רוצה להיות חיים? תחיה ותן לחיות. במקום ש... כן, תחיה, בדיוק. במקום שאנשים צודקים עומדים, לא יצמח דשא. בדיוק, כן. אז, אז זאת, זה בעצם הנראה, והיא הנראה שהיא לכאורה הגיונית, היא מתבקשת, נכון, באמת, יש הרבה אמת בפוסט-מודרניזם, זאת אומרת כמה שזה פרדוקסלי לשמע, אמת בפוסט-מודרניזם שהם כופרים בכל האמת, אין אמת הרי מבחינתם, אין דבר כזה, כל אחד יחיה את החיים שלו. וכמו שבכל הדתות ובכל האידיאולוגיות, הם בסופו של דבר מגיעים עד אבסורד, כמו שסיפרתי קודם, כן, שהוא הגיע עד אבסורד בקריסה של, של רומא, אז ככה ונוצרים הגיעו עד אבסורד עד ימי הביניים, ככה זה גם אידיאולוגיה פוסט-מודרניזם הגיעה עד אבסורד. מה אבסורד? הם אומרים, אם אין אמת, אז גם... זה שאתה גבר או אתה אישה, זה גם לא אמת. למה זה כל כך חשוב להם, טרנסג'נדריות? למה זה... למה? הם נלחמים על, על הדבר הזה. למה? כיוון שטרנסג'נדריות היא פתרון לבעיה נגד פוסט-מודרניזם. מה אומר פוסט-מודרניזם? בפרוגרס, מה הם אומרים? אמת, נכון? אבל אתה גבר, זאת אמת או לא? אני לא יודע. את אישה? זאת אמת או לא? אני לא יודעת, נראה. אני החלטתי להיות גבר. או ככה נולדתי בתור גבר, אבל זאת החלטה שלי. זאת אומרת, אתה לא תגיד לי מי אני. אני, מה שאני בוחר או בוחרת, כן? זאת אומרת, אתה לא תקבע לי מה זה מוסר, מה זה טוב. ואז... הם מגיעים עד אבסורד, והאבסורד הוא בזה שאתם יודעים שהיום בבית חולים איכילוב יש מחלקה לטרנסג'נדרים לילדים. לא שם עכשיו אדם מבוגר רוצה עכשיו לעשות ניתוח ולהפוך לאישה. יש בתוך מחלקה לטרנסג'נדריות בית חולים באיכילוב יש תת מחלקה שהיא לילדים, ילדים קטנים, ומתחילים שם לעסוק בתחום הזה מגיל 4.5. ומי שזה מעניין, תסתכלו, יש על זה, ככה זה נקרא, מרפאת ילדים ונוער טרנסג'נדרים באיכילוב. זה נמצא במי שמסדר, זה דוקטור אסף אורן, וגיל ממוצע שאצלם הם עוסקים בזה, זה גיל 15-16, אבל מגיעים לשם גם הורים עם ילדים קטנים שלהם, של עצמם,
ומתחילים טיפול בהתחלה ככה בשיחות, ולאט לאט עוברים לטיפול טיפול תרופתי מגיל 4.5. זה מופיע בוויינט, למי שזה מעניין, מאמר של אדיר ינקו בוויינט. זה מה שקורה היום. זה לא פעם היה, לא, זה קורה, זה קורה עכשיו ובישראל. והופכים אותם לעקרים לכל ימי חייהם, ולחולים לכל ימי חייהם. ילד בן 4.5, ילד בן 5, 6, 7, 8, 9, 10, מה הוא מבין? מה הוא מבין, מה הוא יודע, אתם יודעים, זה בחיים שלו. זה פשוט. אבל ההורים, זה מגיע עד, כמו שאמרתי קודם, זה מגיע לאבסורדים, ממש. היום בבלגיה עושים אוטונזיה, אוטונזיה זה המתת חסד לילדים בני 11. זה כבר עשו, זאת אומרת, לא תיאורטית יכולים לעשות, עושים עכשיו. יודעים, אתה מגיע שם, היו שם כמה מקרים, ילדים הם החליטו שכבר לא רוצים לחיות, זהו, הם עשו על מתת חסד. ועוד ועוד, אתם יודעים, יש, זה המהלך הזה של פרוגרס, של של טרנסג'נדריות ושל פוסט מודרניזם, חופש ושוויון ודמוקרטיה, כל זה, זה עכשיו הגיע לסיאו. וכשזה מגיע לסיאו, זה מתחיל מתחיל לעורר בחילה. זה מתחיל להיות משהו שהוא מפלצתי, משהו נורא והיום. ואז, כמו שרב קוק אומר, מתחילה להיות ריאקציה, מתחילה להיות תגובת נגד. מה את תגובת נגד? חזרה לדת. איזה דת? דת האסלאם. ששם, זה מה שהרב שאל בהתחלה, הרב שמואל, שאלת לגבי מקרון, ומה הם משוגעים, ולמה הם תומכים במשוגעים הללו. זה לא הם, זה תהליכים מטאפיזיים, תהליכים של חוקי עולם, שהם פועלים ככה, שהאנושות עכשיו עושה תגובת ריאקציה, נגד להשתוללות. אם אתה, ואם נחשוב, אם אנחנו היינו צריכים לבחור מה עדיף של פרוגרס ב-CO, במקסימום שלו, אם כמו שהבאתי דוגמאות, אני יכול להגיד, יש עוד הרבה דוגמאות, ומה אולי אני אגיד לכם חופש, משהו פיקנטי. פעם הזמינו אותי לחוג בית, ששם היה נושא של חוג בית, הם הביאו אותי לשם בתור סאקי גרוף, כאילו פשוט להתעלה על דתיים. איפה זה היה? אז זה היה בחיפה, ובחוג בית פרטי אנושי, שם פרופסורים, דוקטורים, אנשי אקדמיה, אנשים מפותחים, וכאילו, בקיצור, קפלניסטים, אבל זה היה לפני 30 או 40 שנה, משהו כזה. אחרי שהיה רחוב קפלן, לפני שהייתה את התנועה. בדיוק, אז הנושא של החוג בית היה, אי אפשר להיות דתי מוסרי. למה? למה אי אפשר להיות דתי מוסרי? כי הרי למה אתה עושה את ה... למה אתה נותן צדקה? למה אתה עושה חסד? כי זה מצווה, נכון? מצווה, אז אם אתה עושה מצווה, אתה מקבל את זה שכר. אז אתה לא מוסרי. מוסר זה כשאתה עושה את זה מכל הלב, מעצמך. כשאתה רוצה לעזור למישהו, באמת. לכן, זה תרתי דסתרי דתי מוסרי. זה תרתי דסתרי, אבל גבר שהוא אישה זה לא תרתי דסתרי. או בדיוק, אז מה שאני סיפרתי להם אז, שזה בדיוק באותה תקופה, היה שם בארץ היה ירחון כזה שנקרא פרוזה. פרוזה זה אנשים מפותחים, חכמים, כותבים שירה ופרוזה, אינטלקטואלים, אנשי אוהבי אדם, באשר הוא אדם, נו, אתם מכירים. העורך הראשי של עיתון פרוזה היה בן אדם בשם יוסי קריים. נולד לו בן, אז, פחות או יותר זאת התקופה שאני עכשיו מספר, כן? נולד לו בן, יואב.
שהוא היה לו במחלה CP. CP זה, זה שמוח לא תמיד שולט באופן מלא על, על השרירים. והוא רצה להרוג אותו, אבל לא סתם להרוג, אלא להרוג באופן חוקי. והוא פנה לבית משפט על זה שיתנו לו רשות להרוג את הבן שלו. ובית משפט הביא את זה מסתום למחוזי, ומחוזי לבגץ, ונמשל, בינתיים ילד גדל. אז הוא טען, וזה מפורסם היה אז באותה תקופה, שמותר להרוג ילדים. מה הבעיה? כן, קוראים לו יוסי קריים, עורך הראשי של עיתון, הכי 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 מתקדם, הכי ליברלי, הכי אנושי, הכי בעד אדם. הוא זה שרצה להרוג את הילד שלו. אז שאלתי אותם, למה לא? למה לא להרוג אותו? אז בקיצור, אחרי הרבה הרבה דיונים, הם הבינו שלא, זאת אומרת, אתה כדי שאתה תוכל להגיד למה לא להרוג את הילד, אתה צריך משהו מעבר למחשבה אנושית. אתה צריך משהו שהוא מקור שלו, לא אדם. כי אם אדם הוא מקור, אז עכשיו אני חושב שזה לא מוסרי להרוג, ומחר הוא יחשוב שזה כן מוסרי. והנה, זה דוגמה לא תיאורטית, היא ריאלית. צריך להיות משהו שהוא מעבר. אז הם אמרו לי שבכל אופן, בכל אופן, בפועל, הם יותר מוסריים מדתיים. אז שאלתי אותם, האם הם מוסרים בית תמחוי חילוני אחד? והם אמרו לא. אז שאלתי, האם הם מכירים גמחים חילונים? האם הם מכירים משהו שהוא בעיתון, האם יש שם מדור השבת אבידה? ובקיצור עברתי איתם שלב שלב הדבר, והם הבינו שזה גם בפועל. אז נגמר חוג בית הזה בזה שהם אמרו לי, אתם גנבים וגנבתם גם מוסר מאיתנו. זה היה סיכום שלהם בצחוק, כן? שמעתי, אפשר להצטרף, בואו, אתם יכולים גם להיות לא מוסריים כמונו. וכולי וכולי. יש הרבה דוגמאות. פיימן, שאתה מדבר על היום אני חושב שזה מוסרי, מתי מחר אני חושב שזה מוסרי. אז אתה מסתכל לפרשה שלנו, על אברהם אבינו, שאומר לשרה, אמרי נא אחותי את, למה אני תבלי בעבורך, חייתה נפשי בגללך, נכון? בעצם מה הוא אומר? אם תגידי שאת אחותי, נכון? אז לא ירצחו אותי, בסדר? ויקחו אותך. אבל אם תגידי שאת אשתי, אז ירצחו אותי ובכל זאת ייקחו אותך. נכון? כלומר, מה זה בעצם אומר? לאנוס אין בעיה, בסדר? אבל לאנוס אישה, מתי שיש לה בעל, זה אסור. זה מוסר שאתה, טוב בסדר, אבל מותר לרצוח את אברהם כדי אחרי זה לאנוס אותה. אבל חלילה, כאילו, בכל דור אתה יכול להמציא את מה שלדעתך מוסרי. לכן שיש תורה, התורה קובעת מה מוסרי, מה לא, ועם זה הולכים לדורות. ספר לך סיפור ששמעתי מהרב אליהו, מאבא. תורה, נו. קצת מתקשר לסיפור שסיפרת הרב פיירמן. הוא סיפר שפעם הוא הוזמן לאיזשהו כנס של שופטים וכל אנשים הכי חשובים והכי מוסריים והכי... הכי נאורים. הכי נאורים בנושא מעמד האישה. וואה. וזה הם הכי נאורים. כן, והוא אומר, הביא אותי, כמו שהביאו אותך, הביאו גם אותו לשק חבטות. הוא אומר, עולה פרופסור אחד ומדבר ומסביר למה היהדות היא חשוכה, ועוד איזה דוקטור, ועוד איזה מומחה, ועוד איזה מרצה, ועוד איזה וכו'. והרב היה צריך לעמוד בסוף, והוא אומר להם בסוף, באמת, אני חושב שדיברתם הרבה על כבוד האישה, ואיך צריך וכו'. ועל המוסריות וכו'. ואז הוא אומר להם, תקשיבו, אני חושב שזה מאוד לא מוסרי, שאדם שהוא מרצה באוניברסיטה וראש החוג לאתיקה בוגד באשתו ולוקח לו איזה סטודנטית צעירה. אומר הרב, אמרתי את המשפט הזה, שני ראשיים ככה מורידים את הראש.
ואז הוא אומר, זה גם לא מוסרי, כשאדם פוגע פגיעות מיניות כאלה ואחרות, והוא מזכיר איזשהו משהו, ועוד כמה אנשים, הוא אומר לי, סיימתי את הרצאה, כולם היו עם הראש ברצפה. זה מאוד יפה לתת הסברים מאוד יפים על כבוד האישה ומעמד האישה, כשאתה עומד באקדמיה על הבמה ומדבר, אבל כשבו בפועל, כל אותם אנשים שדיברו על מעמד האישה, הם בפועל, אף אחד מהם לא יישם את מה שהוא אמר, ובבית בחיים הפרטיים שלו, הוא היה הכי פוגען בכל מה שסביבתו. איך אנחנו מביאים את זה לטראמפ ולקמלה? מה שאני עכשיו רציתי להגיד, יש לנו עוד 4 דקות לשידור. מסתכלת עכשיו, כשאנושות מסתכלת עכשיו במבט כללי, מה אתם מציעים לי הפרוגרס, אני עכשיו אומר דברים לא שכליים, זה בתת מודע הקולקטיבית של אנושות, מסתכלים למה של פרוגרס, למה שכל האנושות תהיה בעצם טרנסג'נדרים וימותו פשוט זה נקרא child free, ילודה הולכת ומצטמקת וגוב, אז בין זה לבת אסלאם, אז אני מעדיף דת אסלאם. כן, אבל לא שלא מציע פתרון, הם מבינים שהוא מביא אותם לאין מוצא. לאין מוצא, כן, שכל העולם הוא יהיה... אז אולי, אז הרב שמואל, הרב פיירמן, אולי זה אשמתנו? אם אנחנו היינו מציעים להם יהדות, אולי הם לא היו לוקחים יהדות? אנחנו הצענו 2000 שנה להם יהדות, הם לא רצו. אנחנו דוחים גירים. לא, זה לא בגלל זה. זה לא צריך לחפש אשמתנו. זה צריך לחפש תפקידנו. תפקיד שלנו היום, אני חושב שזה משהו קורה, זה משהו מאוד מאוד מיוחד. אני, בעצם אנושות מגיעה למבוי סתום משני הצדדים. גם מצד הפרוגרס, מצד הפוסט-מודרניות, וגם מצד דת. כי הדת שהם מציעים, הם רוצים למכור את האסלאם, האסלאם אנושי, האסלאם הליברלי החיובי. אבל כולם רואים את הפרצוף, האסלאם הרדיקלי. וזה דבר שהוא נתקע, אנושות באופן כללי נתקעה בשתי כיוונים, כמו האתון של בילם. גם משם הם לא יכולים ללכת, גם משם לא יכולים. ועכשיו מה שנשאר להם, זה בדיוק עכשיו הזמן שלנו לבוא עם דרך אחרת, עם שבע מצוות בני נוח, עם דרך אחרת של ההסתכלות. וזה עכשיו, זה הזמן של עם ישראל להביא להם את הסינתזה בין המחשבה הדתית וגם בין המחשבה הלאומית, ולהביא להם את בשורה של הדת, אבל אמונה, אבל כזאת שהיא מתחשבת בכבוד האדם ולא דורסת ולא עוצרת, אלא להפך, היא מפתחת, מקדמת, והיא מביאה משמעות לחיים אנושיים. זה מה שחסר להם בפוסט-מודרניות. אין משמעות. הם חיים כמו, כן, כמו שזה, הכל ארוס, משפחות ארוסות, אין חיים אנושיים פרטיים ארוסים, הכל ארוס. וגם דת ארוסה, גם דת הורגת ורוצחת, אז לאן? ופה יבוא תבוא בשורה של עם ישראל, ויבוא אור גדול מאיתנו, ואנחנו נשנה את העולם, ממש. אנחנו עכשיו בתקופה אדירה, מאוד מאוד, מאוד מאוד קרובים לגאולה שלמה בעולם כולו. מתחיל להיות שזה כבר לא מילים ותקוות ותפילות שלנו, אלא זה הופך להיות משהו למעשה. אנחנו מאוד מאוד קרובים לזה. איזה כיף לשמוע את כל ההיסטוריה הזאת, אבל לשמוע את הסוף שבו הרב פיירמן מראה לנו בצורה ברורה עד כמה אנחנו קרובים לגאולה השלמה. תודה רבה רב פיירמן, יישר כוח גדול. טוב. ממש יישר כוח. בהצלחה, בעזרת השם. אמן, שנשמע בשורות טובות ומהר. מה שרב שמואל אמר על הברכות, ואנחנו שמחים מאוד
הצעדים הללו שמתרחשים איתנו. רב ראובן, ממש התמלאנו עוצמה מהשיחה שלך, ממש. במיוחד במשפטים האחרונים, שזה סיכום ההרצאה הארוכה והחשובה. ואני ממש מרגיש את הבשורה הזאת, צריך לומר אותה לכל הישיבות, בכל בתי המדרש, בכל ההרצאות. צריך להגיד לאנשים, חבר'ה, זה הזמן. אומרים, מני טיים, ככה אומרים, לא? זה הזמן. כל עם ישראל נוצר בשביל הרגעים האלה. עכשיו הזמן. אל תהיו חגבים, תהיו עריות. אין עם של אבי יקום וחרי יתנסה. להביא את דבר השם לעולם. חזקו ואימצו. אמן. אמן. אני רק בכל פעם רוצה להוסיף עוד משהו, משפט אחת שאני חושב שהוא מאוד מאוד משמעות. כן, רק זרים לזה, אנחנו ממש חצי. אחד הדברים שאני אומר אותם בכל ההרצאות, בכל איפה שאני מדבר, אני אומר, תסתכלו מתקופת השואה ועד ימינו, איזה תהליכים היו צריכים להתרחש כדי שאנחנו נהיה בזמנים של היום, שאנחנו נחיה במדינה שלנו, צבא שלנו והכל, הכל, הכל. ומי עכשיו עד בניית בית המקדש, איזה תהליכים צריכים להתרחש בסופו של דבר כדי שאנחנו נבנה בית המקדש? איזה דרך יותר ארוכה? עברנו 99%. מזמן השואה עד ימינו, או מימינו עד בית המקדש. בדיוק. אז ברור שהתקופה מימינו בית המקדש הרבה יותר קצרה ממה שעברנו מאז עד ימינו. אז אנחנו ממש עומדים בפתח, וזה חשוב לזכור. אמן. תודה רבה, רב פיירמן. שוכח גדול. לילה טוב. טוב, טוב. רב שמואל. מדהים. תהליכים, תהליכים. אתה יודע, אנחנו זוכרים את הימים שבהם חב"ד תלו איקונו לביאת המשיח. רב זוכר את השלטים האלה בכל הארץ. ואתה יודע, אנשים, רגע, מה זאת אומרת, היקונו לביאת ה... מה זאת אומרת, כאילו מחר הוא פה? מה זה, עוד יומיים הוא פה? מתי עשו את זה? בשנות ה-90? נכון? לפני 30 שנה, 35 שנה. ואתה אומר, רגע, אז זה היה נכון אז היקונו לביאת המשיח? האם אנחנו הגענו לשלב שבו אנחנו נמצאים עכשיו בזכות מה שעשינו אז? האם ההתקדמות של העולם, אבל... אני חושב, אמר לי אתמול אמא, אישה שבעלה נהרג במלחמה. שם יקום דמו. שם יקום דמו. אחד האנשים המופלאים ביותר, שהיא כל כך שמחה לשמוע שאנחנו בתוך ימות המשיח. וזאת האמת לאמיתה. אנחנו בתוכם. אנחנו לא עוד מעט יבוא, מחר יבוא, עכשיו. כל יום, כל יום, בכל רגע. ואנחנו ממש נמצאים בתוך המה, בתוך, כמו בתוך קריאת ים סוף. בתוך התהליך. וממש חווינו את זה השבוע, ונחווה את זה גם בשבוע הבא. אשרנו, מטוב חלקנו, עם כל הכאב. אשרנו, מטוב חלקנו. אמן ואמן. תודה רבה למורנו ורבנו, רב שמואל אליהו רבה של הרצפה. תודה לרב ראובן פיירמן. כאן אבי ברמן מסיים אתכם את השידור ל... ערב שבת פרשת לך לך את אקטואליה יהודית. אנחנו נפגש פה מחר, כמו כל יום שישי ברדיו גלי ישראל, בתוכנית חיים כהלכה, בשעה 12, עם מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו. נפגש אז, עד אז, לילה טוב, בשורות טובות וגאולה שלמה.